אז לאחרונה מצאתי את עצמי בדיון עם כמה אנשים על ההגדרה של אלוהים. ודיברתי על זה פעם באחד הסרטונים שלי. בכל פעם שמישהו מכנה את אלוהים יקום או אנרגיה, אני מתעצבן מזה קצת, סליחה. כי אני לא חושב שאלוהים הוא אנרגיה. יש לו אנרגיה, אנרגיה זה כלי. אבל הוא עצמו הוא לא אנרגיה. ואז אתה אומר, אוקיי, רגע, האנרגיה הזאת היא משהו, נכון? זה אנרגיה, אנרגיה זה משהו. איך משהו יכול לייצר מישהו? זה לא עובד, זה לא הגיוני. מישהו יכול לבוא אך ורק ממישהו. לא יכול להיות שאנרגיה חסרת בינה, חסרת דעת, חסרת כוונה, חסרת אג'נדה, יכולה ליצור מישהו שיש לו בינה, יש לו דעת, יש לו אג'נדה ויש לו כוונה. ואי אפשר שמישהו יבוא ממשהו, זה לא עובד. משהו יכול שיהיו לו השלכות, אפשר למדוד אותו, אפשר לחזות את ההתנהגות שלו בסיטואציות מסוימות, להתייחס אליו כאל משהו, אל פורס, אנרגיה לצורך הדוגמה. אבל למשהו אין כוונה, אין בינה, אין דעת, אין שכל, זה רק משהו. למשהו אין את כל מה שצריך כדי לייצר מישהו. רק מישהו יכול לייצר מישהו. ולכן בורא העולם חייב להיות מישהו. הוא לא יכול להיות משהו. בורא העולם לא יכול להיות יקום. מה זה יקום? בתפיסה המודרנית שלנו, זה היקום ההליוצנטרי. זה המרחב הגדול הזה שבו כל הכוכבים נמצאים וביחד עם כדור הארץ וכולם חוגגים ומסתובבים. זה היקום, על פי ההגדרה. אצל הגבוהים רוחנית, יקום יהיה קיום. הקיום של הכל, זה היקום. ככה אני רואה את הדברים. לא בטוח שאני צודק, אבל זו דעתי. ואנרגיה, זה אנרגיה. זה כוח מסוים שמקורו במקור מסוים. אין לו דעת, אין לו בינה, אין לו יכולת לקבל החלטה, אין לו יכולת ליצור שום דבר. אפשר להשתמש בו כדי ליצור דברים, אבל הוא מטעם עצמו לא ייצור, כי הוא אנרגיה, כי הוא משהו. מבינים? אז משהו לא יכול ליצור מישהו. It takes מישהו to create מישהו. ועל זה היה הדיון, דיון של שעות, מעייף, מתיש, קשה. אני יכול להעביר את זה פה בכמה דקות, להעביר את הפואנטה. אפשר להסכים, אפשר לא להסכים. מי שיסכים רואה את ההיגיון, מי שלא מסכים, אני לא מצליח לראות את ההיגיון שלו. נשמח לשמוע את הדעות שלכם. איך אנרגיה יכולה לייצר מישהו? ולכן אני חושב שמאוד מאוד קשה להגדיר אלוהים. מה זה אלוהים בכלל? נורא נורא קשה להגדיר את זה. אפשר להגיד זה אבא של כולנו, הוא כתב את התורה. אפשר להגיד הוא יצר את העולם. הוא יצר את הכל, אבל מה זה? נגיד בלי העולם, בלעדינו, בלי אף אחד, אין פה אף אחד, יש רק את אלוהים, מה זה? מישהו יודע? זה לא בן אדם. זה לא רק תודעה. זה לא רק אנרגיה. זה לא רק כוונה, זה לא טבע, זה לא טבע, אלוהים זה לא טבע. אז אי אפשר להגדיר מה זה אלוהים. אני לא יודע להגדיר מה זה אלוהים. מה שאני כן יודע זה שיש לו תכונות מסוימות. והתכונות הן מאוד דומות לתכונות של בן אנוש. זה כאילו אנחנו, זה דגימה נורא נורא קטנה של הבינה הענקית הזאת שנקראת אלוהים. אנחנו דגימה שלו.